אני גיל. אני אקטיביסט כמוכם. חשבתי מה אני רוצה לומר על כוחו של אחד. הרי כולכם יודעים שאחד יש כוח בגלל זה אתם כאן. איזה מישהו אחד או מישהי אחת השפיעו עליכם, גרמו לכם לראות, להתבונן, לשנות, לפעול. ואחר כך מה שקרה זה שאתם, כל אחת וכל אחד מכם, השפעתם על אי אלו אנשים באופן דומה. במהפכה הזאת ההשפעה של כל אחת וכל אחד מאיתנו כל כך משמעותית. מדובר הרי בזוועה עצומה מתמשכת ועמוקה. כפי שאתם יודעים, רוב מוחלט של האנושות מממן את הזוועה הזאת. מממן ובלב מתנגד. ולכן כל אקטיביסטית היא סלע. כל אקטיביסט הוא שגריר, וכל יום נוסף בו אנחנו עומדים איתנים, אנחנו תזכורת, ואנחנו מראה, ואנחנו קולם, ואנחנו תמיכה, ואנחנו השראה, ואנחנו הוכחה. הוכחה לזה שאפשר להקשיב ללב. הוכחה לכך שאפשר להגן על החלש. וליבם של אנשים הוא לב טוב. ויש לנו זכות, זכות גדולה, להיות להם ולבעלי החיים לעזר. רק בשבוע שעבר עמדתי עם שלט ליד המקדונלדס, איפה שאני פעם הייתי אוכל. וניגשתי לחבורה של 10 נערים. שאלתי אותם באהבה למה הם אוכלים בעלי חיים. כי אותי לא שאלו את זה. מה שקרה אחר כך היה מאוד לא צפוי ומאוד משמח. יצא שקפצנו וצעקנו מורל של השבט, השבט שאני גדלתי בו, מורל שהמצאתי כשהם היו תינוקות. תוך כדי קפיצה ושירה הם מצלמים אותנו. הייתה שיחת הסברה עמוקה ולא מתפשרת, חיובית ומכבדת, ומכוונת מההתחלה לאקטיביזם. אני בשנה, שנתיים האחרונות לא מדבר עם אנשים על טבעונות, אני מדבר איתם על הלאה לאקטיביזם. מחר אנחנו נפגשים, אני והם, לדבר על אקטיביזם. מדובר על שבט של כמעט 2,000 חניכים, פוטנציאל אדיר. זה חלק קטן מהפעילות שלי. לכל פעילה ולכל פעיל פה יש את הדרך ואת הסגנון שלהם. אני באופן אישי כל כך מודה לכם על זה שאתם פועלים. לי זה נותן המון כוח. כולנו תומכים אחד בכולם וכולם באחד. אז אני לא אנסה להוכיח היום את מה שכבר ברור לכם. לאחד יש כוח. לאחד יש השפעה. חשבתי שיהיה מעניין לדבר על מה הופך אחד לחזק. מה הופך אחד לממש ממש חזק. כי זה מה שנחוץ פה, אחד עם חזקים. אנחנו לא מיליארד פעילים, ואפילו שאנחנו מבקשים חמלה, שזה דבר ראוי, השינוי לא מהיר, ובעלי החיים סובלים וזקוקים לעזרתנו. הם זקוקים לכך שנהיה חזקים באמת. התבוננתי על אחד עם חזקים בהיסטוריה ובהווה, בתחום של שחרור בעלי חיים ובתחומים אחרים. מה הפך אותם לחזקים? התבוננתי גם על מה שהפך אותי להרבה יותר חזק ממה שהייתי בעבר. התבוננתי על מה שאני מאמין שיהפוך אותי לחזק יותר בעתיד. מצאתי שני מרכיבים. הראשון, התמדה. נשמע בנאלי, ברור, עם כל היצירתיות, הנחישות, הקריזמה והגאונות שיהיו למישהי או למישהו, אם מפסיקים לא מגיעים לתוצאות. אבל כל כך הרבה אקטיביסטים מפסיקים. האחד עם החזקים מתמידים. הם לא מצליחים מיד, הם לא חזקים מיד, לא שמעו עליהם בהתחלה. ככה זה, ההשפעות לא ניכרות מיד. האחד עם החזקים ממשיכים, הם מתמידים. אחרי שהם נופלים, הם קמים. הם לומדים מטעויות, הם גמישים, ואם הם לא גמישים, אז הם מפתחים גמישות כי אין ברירה. הם הולכים עם הרבה נחישות ועם הרבה עוצמה, אבל יותר מזה, הם מתמידים. בואו נתמיד. אנשים בביג בפרדס חנה, איפה שאני עומד באופן קבוע, תמיד אומרים לי שזה מה שמרשים אותם, שאני בא שוב ושוב. חורף, אביב, קיץ, סתיו, עוד בוקר, עוד אחר הצהריים, עם הכיתה, עם החיוך, עם השלט, עם הפליירים, עם כל הסבלנות שאני מצליח לגייס. זה מה שמרשים אותם, ההתמדה. גם כל הרעיונות שלי שהצליחו לצאת לפועל, ספרי ילדים וקליפ למענם, פרויקט הצעד הבא ועוד, דרשו התמדה. נכון, הם דרשו גם עזרה ושיתוף פעולה ומזל, אבל כמו שאמר איש חכם, המזל נוטה חסדו למתמידים. ולכן אני אומר, בואו נתמיד. לפני הרבה שנים איש אחד שעזר לי להפוך לחזק בפן מסוים, אמר לי ולחבריי כך, תחשבו מה יקרה אם התמדה לא תהווה פונקציה בכל אתגר שיעמוד לפניכם. תחשבו מה יקרה אם תהיה לכם התמדה מושלמת. אם נתמיד זה בעצם נגמר. אם נתמיד זה יבטיח שיבוא סוף לשואת בעלי החיים. איך מתמידים? לוקחים החלטה נחושה. אנחנו יכולים לקחת אותה כולם פה עכשיו ברגע זה. גם בעוד שנה וגם בעוד 5 שנים וגם בעוד 10 שנים אני אפעל למענם. אם אתעייף, אנוח, לא אפרוש. גם בעוד 10 שנים וגם בעוד 20 שנה אני אפעל למענם, אני אשמיע את קולם. איך מתמידים? מבינים שמדובר באולטרה מרתון, מבינים שחייבים לשים את עצמנו ראשונים, מבינים שלמענם אנחנו חייבים לשמור על עצמנו.
אנחנו כל הזמן צריכים לבחון שאנחנו באמת עושים את זה. שאנחנו שומרים על הבריאות, על הגוף, על הנפש, שומרים על יחסים טובים עם אנשים שמיטיבים איתנו, וכמובן פועלים, מוצאים את הדרכים שהכי מתאימות לנו, ופועלים. ואחר כך צריך להמשיך להתבונן, כי אנחנו משתנים וכי המציאות משתנה. איך מתמידים? מתמידים. שמים את ההתלהבות הראשונית בפרופורציה, שמים לב שלא נופלים אחרי ההתלהבות של ההתחלה, מה שקורה להרבה אנשים, זוכרים שזה לא יהיה תמיד כיף מלהיב, חדש, מוצלח, מעניין, ושבכל זאת פשוט ממשיכים. כבר שנתיים שאני עומד בביג לבד. אין לי ספק לגבי ההשפעה של הפעולה הזאת. לפעמים זה מדהים ומרגש, באמת. ולפעמים זה רגיל. משעמם. כבר שנתיים שאני מחלק פליירים ברכבת, ובדרך כלל זה לא כזה מעניין ומלהיב. שנים שאני מפציץ את הפייסבוק בשיתופים ופוסטים ותמונות, לפעמים זה גורר תגובות מדהימות, ואנשים שנופל להם מהסימון מפסיקים לאכול או מתחילים לפעול, והרבה פעמים זה סתם לקחת תמונה של חיות, את אותה השורה. לא איזה דבר כל כך מלהיב. מלהיב או לא מלהיב, בעלי החיים נמצאים איפה שהם נמצאים. ומכיוון שכולם נגד התעללות, כל מה שעלינו לעשות זה רק לחשוף את האמת. שוב ושוב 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 ושוב. זה תפקיד פשוט וחשוב. עלינו פשוט להתמיד בתפקיד הזה. המרכיב השני שנחוץ בכדי שאחד יהפוך לחזק באמת, הוא חשוב עוד יותר מהמרכיב הראשון. המרכיב הזה זה טוהר. טוהר זה עמוק, לא ניכנס לאובי הקורה הזאת, אני לא אדם למשימה. אני רק כמובן מאוד ממליץ להיכנס לעומקה, ואם מישהו רוצה אני אשמח להכרין למקום שבו ניתן לעשות את זה. אני רק אציין שתואר הוא מפתח ענקי, תואר זה מה שהופך אחד לחזק באמת. זה מה שהופך אחת לחזקה באמת. אתם מכירים את הטבעונים ב-97%? קשה להם לעשות הסברה, הם בעד, אבל קשה להם לעשות הסברה כי זה לא 100%, זה לא טהור. זה ממשיך הלאה לגבי טבעונים שלא מרימים את קולם, וזה ממשיך לגבי אקטיביסטים. תחשבו שנייה מה זה תואר בעיניכם. אנחנו מדברים על אי אלימות ויש בנו אלימות. אנחנו מדברים על חמלה לכולם ואין בנו חמלה לכולם. חמלה לכולם זה חמלה גם למי שפוגע. אנחנו מדברים על לקבל את השונה ואנחנו לא מקבלים כל שונה. אנחנו מדברים על מודעות ועל התבוננות ואנחנו לא מתבוננים. אנחנו מדברים על להיגמל מהתמכרות ועודנו מכורים. אנחנו מדברים על אומץ להשתנות ואנחנו מפחדים. אנחנו מפחדים. כשאנחנו מבקשים מהאנשים לעבור לטבעונות, אנחנו מבקשים מהם לבחון את עצמם בקפדנות. עלינו לבחון את עצמנו עוד יותר בקפדנות. אני רוצה להזמין אתכם היום להתבונן. אני רוצה להזמין אתכם לפתח את הסגולות החשובות בעיניכם. מהן הסגולות הכי חשובות בעיניכם? אהבה, חמלה, שמחה, פתיחות, נתינה, הכרת תודה, צניעות, בהירות, סבלנות, חוכמה, נחישות, גמישות, חריצות, מודעות. פתחו את מה שתואר אומר עבורכם. התבוננו, חפשו, ותמצאו את הדרך שלכם לפתח תואר. ההתמדה תוכל לעזור בזה כמובן. אנחנו צריכים להבין שזה תהליך מאוד ארוך שאנחנו רק בתחילתו. ככל שהתואר ילך ויעמיק, הפעולות שלנו יהיו נכונות יותר ומועילות יותר. מה שחשוב בעיניי זה הכיוון. אנחנו עומדים פה מול בורות. כדאי שלא נתבלבל, הבורות שולטת בנו. אנחנו רואים מעט מאוד. יש המון המון פגיעה שאנחנו לא מודעים לה. בדיוק כמו שפעילים לזכויות אדם שאוכלים בעלי חיים, חושבים שהם עושים מספיק, משוכנעים בזה. כמו שצמחונים חושבים שהם עושים מספיק, ככה גם אנחנו. ולכן עלינו להתבונן. עלינו לזכור שבדיוק כפי שהם לא רואים את כל התמונה, ככה גם אנחנו לא רואים את כל התמונה. בכולנו יש שליליות, כעס, חמדנות, פחד, שנאה, אגו, קנאה, שיפוטיות, ייאוש, עצלות, אלימות, התנשאות, יהירות. השאלה אם ניתן למשקעים השליליים האלה לשלוט בנו. השאלה אם ניתן להם לפגוע בנו ובאחרים. עלינו לשים לב ולראות שאנחנו לא נופלים להתקעות במקום. עלינו לבחון ולראות שאנחנו ממשיכים להגדיל את החמלה שבלב שלנו. לא להיות בתפיסה הזאת, שכבר הגדלנו, הנה אנחנו כבר בקצה. הדרך היא מאוד מאוד ארוכה, ואם אנחנו מבקשים מהם, כדאי שנדרוש מעצמנו. בכל יום אנחנו יכולים לבחון את המעשים, את המילים ואת המחשבות שלנו. לכל אלו יש השפעה על העולם. בכל יום אנחנו יכולים לקחת צעדים חשובים בכיוון הנכון. כשאני באופן אישי רואה התמדה ותואר, זה נותן לי המון המון כוח. אנשים שמתמידים ומפתחים את התואר שלהם, הם השראה ענקית בשבילי. אני רואה את הכוח שלהם ואת ההשפעה של המעשים שלהם. ואני רואה איך שהם צועדים במשך שנים, בחריצות, גם כשלא קל,
ואני מבין שאם הם יכולים, אז גם אני יכול. ולאט לאט, גם על עצמי, אני רואה בבירור עד כמה שהמעט תואר שיש בי עוזר לי, עוזר למי שסביבי, ועוזר לי לעזור לאקטיביסטים ולאקטיביסטיות ולבעלי החיים. שני דגשים קטנים נוספים. הראשון, שלווה. יש לשלווה השפעה כל כך גדולה על החיים שלנו, על הפעולות ועל התוצאות של הפעולות שלנו. פשוט לבחור בשלווה. להתכוון ולהשתדל להכניס לחיים דברים שמביאים שלווה. להתכוון ולהשתדל להוציא מהחיים דברים שמונעים שלווה. לנסות ולשמור על השלווה שלנו, פשוט ככה. ממש לקחת על עצמנו כאתגר להשתפר בזה, בשלווה. בזמן פעילות, לפני ואחרי פעילות, ובכלל בכל יום ובכל סיטואציה. אני יודע שלי זה שינה את החיים ושזה עוזר לי באקטיביזם פלאים. הדגש השני, לשים לב לזה שאנחנו פועלים מתוך האגו. מאוד קל לנו לשים לב לזה שאחרים פועלים מתוך אגו. להתחיל לשים לב לזה, וכשזה יקרה נוכל לאט לאט להשתדל לפעול פחות ופחות מתוך האגו. פשוט לשאול את עצמנו איפה אנחנו יכולים לעזור בלי קשר להכרה שנקבל מכך. אפשר לזכור שטוב ונחוץ וראוי להיות גם מאחורי הקלעים. ובמהפכה הזאת באמת כל תפקיד הוא כל כך כל כך חשוב. תראו, עבור כל אחד מאיתנו שילך בנתיב שבו מתפתחים התואר וההתמדה, המסע יהיה שונה. לכל אחד מאיתנו יש את הסיפור שלו, את האתגרים שלו, את היכולות והאיכויות שלו. לכל אחת מאיתנו יש את ההזדמנויות שיופיעו לפניה ואת ההזדמנויות שהיא תיצור לעצמה. אבל בכל אחד מהמסעות האלה צעידה לכיוון חומל יותר, תוך כדי שמירה על עצמנו, תהיה מפתח להצלחה. בכל אחד מהמסעות האלה טוהר והתמדה יהיו המרכיבים שיהפכו אותנו לחזקים באמת. באמצעות התמדה וטוהר, ככל שנהפוך ליותר חזקים, כך נהיטיב עם עצמנו וכך נוכל להציל מיליארדי בעלי חיים. בואו נתמיד. אם מישהו רוצה תמיכה בלהתמיד במסע הזה של להיות אקטיביסט למען בעלי חיים, תמיכה אני מתכוון לטווח ארוך. אני מאוד אשמח להיות לעזר. יש כמה פעילות ופעילים שאני מלווה ומבחינתי זאת זכות גדולה. אפשר לעזר בי, אפשר לעזר בפעילות ופעילים אחרים, ואפשר לאט לאט להפוך להיות יותר ויותר עצמאים. בואו ניקח החלטה נחושה, לשמור על עצמנו ולפעול למענם. לפעול בחוכמה, בהרמוניה, באפקטיביות, לפעול לאורך זמן, גם אם התנאים ישתנו והם ישתנו. אם נתעייף, ננוח. נתבונן ונתחיל שוב עם מה שמתאפשר. בואו נפתח תואר מתוך התבוננות, מתוך צניעות, מתוך פתיחות, הקשבה והשתדלות. ממש כפי שאנחנו מבקשים מאלו שעדיין לא טבעונים לעשות את המאמץ, בואו נעשה את המאמץ בעצמנו. המון תודה לכולכם על ההקשבה, תודה על ההשתדלות, תודה על השותפות.